החלטה שלהם יכולה להקים או להפיל ממשלה. בג"ץ אצלי הוא לא הנהגה רוחנית שלי. הנהגה רוחנית שלי זה מועצת חכמי התורה, זה תורת ישראל. אבל מי באמת קובע מה תהיה החלטתם? אז אמרתי לו, ראש הממשלה שלי, זה הרב קניאבסקי. עקיבא וייס, בסדרת כתבות. מקום הראשון, הרב אליהו בישי. מקום שני, הרב אטיאס גליאל. הצצה נדירה אל החדרים הסודיים של הרבנים שמשפיעים על העתיד של כולנו. אנחנו בנושא השבת נכשלנו טוטלי. אנחנו לא נבוא על זה לסדר. מה שאומרים לנו גדולי התורה, זה מה שנעשה. גם אם זה יגיד לקפוץ מארבע קומות, אין בעיה. הקבינט החרדי, סדרת כתבות, השבוע בחדשות הערב, בכאן 11.